בדיוק בין שני יצורים מאוד מיוחדים. מה זה הירוק נראה לכם? חיידק. אבל הוא ירוק. מה? זה נכון שיש חיידקים שעושים פוטוסינתזה? במקרה הזה זה עצות. מה זה עצות באמת בדרך כלל? למה אתה שואל פה? וואי, זה לח בים. יפה. נכון, בדרך כלל עצות? איפה מוצאים? בים. במים. אז איך מצליח להתקיים פה? עם מים, יש מים. יש פה לחות. אין פה, אנחנו אמרנו שקיץ נורא חם. בזכות מי היא מצליחה לשרוד פה? בזכות החבר שלה, הפטריה. הפטריה היא בעצם זאת שמצליחה יותר לעבות מים עליה, ואז חלק מהמים עוברים לה עצה. מה עצה נותנת לפטריה? מה עצה נותנת לפטריה? זרגים? מה עצה יודעת לעשות אמרנו? הוא הלך איפה שהוא פועל.